גרוע? לאט נגזר לו את המספק בריצייה, אתה תשב שם קצת. אבי שומר? יכול להיות, אני כולי דקור. צולמת בשידור חי. הוא צילם את זה, הוא צילם את זה. כן? וואי וואי, זה אתה חייב לעלות לרשת. לא בטוח. כן, עצרתי כל פעם וצילמתי, והוא אמר לי צלם, באים עוד, ועכשיו צילמתי. הוא עשה... אז יש את העצירה ההירואית שלי שאני בא לעזור וזה, כן, כן, אני חושב שכן. אז יופי, תשלח את הלינק. יש לו מלא בדיוק חשבתי על כל פעם זה כמעט הסטטיסטיקה, אנחנו... נופלים פה. לא, הוא צוחק, הוא בהלם מזה. לראות את זה ככה, אני רואה, הצלחתי לעצור, אני נופל ככה. ראינו. הוא מוטה לדעת. זה היה מילוחיתי? כן. הוא החליק לצד, ואז הוא רואה את התיל, אמר אני רוצה לעצור יותר חזק. טוב, בסדר, תודה.